אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך, ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל העליון, גומל חסדים טובים, קונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה מלך, עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני מגן אברהם, אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה מתים אתה רב להושיע, מוריד הטל, מחלקל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, שמח נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לישני עפר, מחמוך בעל גבורות ומדומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, נאמן אתה להחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה המתים, נקדישך ונעריצך וננציח זאת צלפי קודש, אמשל לשמך קדושה, וכן כתוב על יד נביאך וקרזל זה ואמר קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ, כבודו לעומתם משבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו, דברי קודשך כתוב לאמור ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה, אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלע, ברוך אתה אדוני האל הקדוש, אתה חונן לאדם דעת ומלמד לאנוש בינה, וחונן ומאיתך חוכמה בינה ודעת, ברוך אתה אדוני חונן הדעת, השיבנו אבינו לתורתך וקרבנו מלכנו לעבודתך, ואחזירנו בתשובה שלמה לפניך, ברוך אתה אדוני הרוצה בתשובה, סלח לנו אבינו כי חטאנו, מחול לנו מלכנו כי פשענו, כי אל טוב וסלח אתה, ברוך אתה אדוני חנון המרבה לסלוח, רענה ועוניינו וריבה ריבנו, מהר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך, כי אל גואל חזק אתה, ברוך אתה אדוני גואל ישראל, רפאנו אדוני ונרפא הושענו ונבשע, כי תהילתנו אתה, ועלי ארוחה מרפא לכל תחלואנו ולכל מכאובנו ולכל מכותנו, כי אל רופא רחמן ונאמן אתה, ברוך אתה אדוני רופא חולה עמו ישראל, ברכנו אדוני אלוהינו בכל מעשה ידינו, ברך שנתנו בתללי רצון ורחם, דבר אותי אחריתה חיים ושבע ושלום כשנים הטובות לברכה, כי אל טוב ומטיב אתה ומברך השנים, ברוך אתה אדוני מברך השנים, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו, וקבצנו יחד מארבע כנפות הארץ לארצנו, ברוך אתה אדוני מקבץ נדחי עמו ישראל, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצנו כבתחילה, והסר ממנו יגון והנחה, ומלוך עלינו מהרה אתה אדוני לבדך בחסד וברחמים, בצדק ובמשפט, ברוך אתה אדוני מלך אוהב צדקה ומשפט, למינים ולמלשינים אל תהי תקווה, וכל הזדים כרגע יאבדו, וכל אויביך וכל שונאיך מהרה יכרתו, מלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותכלם ותכניעם במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני שובר אויבים ומכניע זדים, על הצדיקים ועל החסידים ועל שליט עמך בית ישראל ועל זקניהם ועל פלטת בית סופריהם ועל גרי הצדק ועלינו, יהא מונה רחמך אדוני אלוהינו, ותן שכר טוב לכל הבוטחים בשמך באמת, ושים חלקנו עמהם ולעולם לא נבוש, כי בך בטחנו ועל חסדך הגדול באמת נשעננו, ברוך אתה אדוני משענו מבטח לצדיקים, תשכון בתוך ירושלים עירך כאשר דיברת, וכיסא דוד עבדך מהרה בתוכה תכין, ובני אותה בניין עולם במהרה בימינו, ברוך אתה אדוני בונה ירושלים, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנות תרום משועתך, כי לשועתך קיווינו וציפינו כל היום, ברוך אתה אדוני מצמיח קרן ישועה, שמע קולנו אדוני אלוהינו אב הרחמן, חוס ורחם עלינו, וקבל ברחמים וברצון את תפילתנו,
כי אל שומע תפילות ותחנונים אתה, ומלפניך מלכנו, ריקם אל תשיבנו. חוננו ועננו שמע תפילתנו, כי אתה שומע תפילת כל פה. ברוך אתה אדוני שומע תפילה. רצה אדוני אלוהינו בעמך ישראל ולתפילתם והשבה עבודה לדביר ביתך. אישי ישראל ותפילתם מהרה באהבה תקבל ברצון, ותהי לרצון תמיד עבודת ישראל עמך, ואתה ברחמך הרבים תחפוץ בנו ותרצנו ותחזינה עינינו ושובך לציון ברחמים. ברוך אתה אדוני המחזיר שכינתו לציון. מודים אנחנו לך שאתה הוא אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד. צורנו צור חיינו, מגן ישענו אתה הוא. דור ודור נודה לך ונספר תהילתך על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עימן, ועל נפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב ובוקר וצהריים הטוב. כי לא חלו רחמך מרחם, כי לא תמו חסדיך, כי מעולם קיווינו לך, ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא תמיד שמך מלכנו לעולם ועד, וכל החיים יודו חסלה. יהללו ויברכו את שמך הגדול באמת לעולם, כי טוב האל ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב. ברוך אתה אדוני הטוב שמך ולך נאה להודות. שים שלום טובה וברכה חיים חן וחסד צדקה ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך, וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתת לנו אדוני אלוהינו תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים, ברכה ושלום, וטוב בעיניך לברכנו ולברך את כל עמך ישראל ברוב עוז ושלום. ברוך אתה אדוני המברך את עמו ישראל בשלום, אמן. יהיו לעצוני בפי וגיון בלפניך אדוני צורי וגואלי, אנא אדוני אלוהינו אבל לפניך תפילתנו ונתעלה מלכנו בתחינתנו, שאנחנו אז לפנינו אפשר לומר לפניך אדוני אלוהינו ולא אבותינו צדיקים אנחנו ולא חטאנו.